שלום לכם. הנושא שאנו נעסוק בו היום הוא נושא כבד, תרתי משמע. אנחנו רוצים ללמוד על הכבד, הכבד של העוף, במקרה דנן, כבד בהמה, ושאר כבדים למיניהם, שהכבד, כולם יודעים בוודאי שהכבד הם כולו דם. הנה, לקחתי כפפה גם לצורך העניין, כדי להמחיש לכם, בעצם הכבד הוא איבר שכל כולו דם קרוש, ולכן הדרך לאכול אותו לא יכולה להיות בדרך של בישול, משום שדרך הבישול מה לעשות בעצם? להניע ולסנחרן ולעשות סירקולציה בכל המערכות ולהניע את הדם מכאן לשם, משם לכאן, הדם יוצא, נפלט ונבלע, ואז הדבר הזה הוא חסר תקנה. כדי שנוכל לאכול אותו, חייבים לצלוט אותו. שזה שונה מבשר רגיל או פרגית או משהו כזה, ששם אנחנו יכולים לאכול אותו בבישול. בכל דרך, כן, בישול או צליעה וכיוצא בזה. כלומר, למעט אם למשל לא מלכת את זה קודם ואז רק צליעה. אבל כבד, מליחה לא תעזור לו. כשאני קונה כבד היום בחנות, אני מקבל אותו ככה, והוא לא מלוח והוא לא כלום. בדיוק, מליחה לא תעזור לו, הכבד כולו דם. ידוע שילטה, אשתו של רב נחמן, אחד האמוראים, אמרה מפורש, כל מה שאלוקים עשה עלינו, יתיר לנו כדוגמתו. עשה לנו בשר וחלב, יתיר לנו כחל, את הדד של הבהמה. יש לו הכשרה מאוד מורכבת, לא הבאנו את זה. לא הבאנו איתנו מהבית. בקשה להשיג את זה מבחינת משרד הבריאות. ביז, זה נקרא בשפה מקצועית, כן. שזה הכשרה מעניינת, אגב, מילה להכשרה? בשמחה. התחה, נכון? נכון, שתי וערב, תחו בכותל, אסר עלינו, היא אומרת, הקדוש ברוך הוא אסר לנו לאכול את הדבר אחר, החזיר לא עלינו. אבל יתיר לנו לאכול שיבוטה, שטעמו של הדג, ומוחו של הדג, טעמו מזכיר קצת למי שזה חסר. יש לי מה לחכות לביאת משיח, זה לאכול שיבוט. כן, למי שזה חסר לו. עכשיו, והיא אומרת, ומי שרוצה לאכול דם, באמת, נחשפה וקלטה נפשו לאכול דם, חושב מי יודע מה הוא הפסיד, יוכל כבד ויבין שלא הפסיד הרבה. אבל כן, הרוויח הרבה אם יצלה אותו, כי לכבד יש ערך תזונתי גבוה מאוד, צד הברזל וכו' וכו'. עכשיו, איך עושים זאת? כיהודים, אנחנו רוצים לאכול כבד כדת וכדין, אז כמו שאמרנו, מליחה לא עוזרת, בישול אסור, אסור לבשל כבד מיד, בלי שיעבור תהליך צליעה, ולפני שאנחנו צולים, הכבד צריך לעבור איזשהו תהליך. ישראל, תציג לנו את הכבד, תגיד גם את מה שיש לך לומר עליו, ונעבור להכנה שלו. בנושא של דם, אגב, יש נקניקיות, לא קשרות, אבל נקניקיות מאוד מוכרות, נקניקיות דם. אמרנו שהקדוש ברוך הוא יתיר ועשה לנו, אז יש לנו נקניקיות כבד. ניתן כמובן להכין לבד בבית נקניקיות במילוי של כבד, שהם ממש עשירים בטעם, כמובן שהכבד יהיה אחרי ניקיון וצליה. דרך אגב, אם דיברנו על איסור אכילת דם, התורה גם פה החמירה חומרה גדולה מאוד, חומרה יתרה מאוד. לא ניכנס עכשיו להגדרות על איזה דם התורה דיברה, אבל באופן עקרוני, דם בהמה, חיה ועוף, מי שאוכל מהם ונכרתה הנפש ההיא. כלומר, התורה אפילו אומרת, ונתתי פניי בנפש האוכלת והכרתי אותה מקרב. אמר, הקדוש ברוך הוא כביכול עוזב את כל עיסוקיו, ואדם שיוכל דם, אוי לא ואוי לנפשו. למה זה כל כך חמור? יש הרבה הסברים. אחד מהם, אדם הוא הנפש. הנפש הבעמית, הנפש של הבהמה או החיה, בעצם ה-DNA שלה, מערכת התכונות שלה, בעצם הכל מוטבע בדם. ואדם שאוכל, הוא צריך לאכול את הבהמה, לאכול את החיה, אבל חלילה לא להתבהם, חלילה, לא לקחת את התבעים שלה. לא לרדת לרמה שלה. ולכן את הדם, אין לנו עיסוק בזה, הסבר נוסף שבזמן בית המקדש, אני מקווה שיבוא ויבנה במהרה בימינו, זה היה חלק שהיו זורקים את הדם, כלומר, זה היה חלק לגבוה, חלק שמקריבים ומקטירים אותו, ולכן לנו יש איסור אכילת הדם, והתורה אומרת רק חזק לבלתי אכול הדם. אפילו איסור כזה טריוויאלי, כאילו מי כבר כך רוצה לאכול דם? אומרת התורה, גם בזה צריך חיזוק להימנע. והנה הכבד שלנו, איך אנחנו מכשירים ומכינים אותו לאכילה. כשאנחנו מתייחסים לכבד, בעצם אנחנו, כמו שאמרנו, לא מתייחסים אליו כשריר, לא מתייחסים אליו כעוף או כבשר, אנחנו מתייחסים אליו כמוצר שונה לחלוטין. ועם הפעולה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לצלוט אותו. מה אנחנו צריכים להיזהר בצליעה? אנחנו צריכים להיזהר מלייבש, כי ברגע שאנחנו צולים אותו והאש היא גבוהה, ואנחנו נוגעים בו ורוצים שהאדם יצא החוצה, נכון? אנחנו רוצים שהאדם יצא החוצה, אנחנו עלולים לייבש אותו בפנים. מה באמת נושא ההלכה בעניין הזה? כמה אני צריך לצלות? כמה לא לצלות? איך? מה? אז ככה, כיוון שהזכרנו שהכבד כולו דם, עכשיו צריך לזכור, זה לא שהצליעה ישראל לגמרי מוציאה את הדם לחלוטין. כבר הזכרנו שדם שלא פרש, כלומר, דם שלא יצא... שלא נראה בעין? ולא נראה בעין, כמובן, אז הסברנו שאין איתו איסור, אלא מה אנחנו צריכים? לדאוג שלא יצא דם בבישול ובכל תהליך אחרי שנעשה אחר כך. ולכן החובה שלנו היא, קודם כל, לנקות את הכבד,
לקרוא את הסימפונות, שאלה הם מין צינורות כאלה. אני כבר אתחיל לעשות את זה. שאדם עובר דרכם, זה גם אני יודע, ישראל, אמרת שגם מבחינת קולינאית... כן, גם מבחינה קולינאית זה לא נעים לנו בפה, זה חוטים, זה לא באמת משהו שכיף לעבוד איתו. עכשיו, הכבד הוא בא גם בצורה של פרפר, יש לו בעצם שני חלקים, ויש לזה גם השלכה הלכתית. הרי צריך שאדם יזוב. כדי שאדם יזוב, יש לנו חובה הלכתית, תכף נדבר עד כמה, אבל בכל אופן, ירא שמיים, כדאי מאוד שינהג לחתוך את הכבד שתי וערב. כלומר, לעשות איקס, כדי שכשאני מניח את הכבד על המנגל וצולע אותו, שלאדם תהיה האפשרות לזוב מהפתח שאני בעצם הכנתי לו. יש פוסקים שאומרים שאם אתה רק צולע, אז אדם בלאו הכי יוצא החוצה. ויש אומרים שאם אתה, כלומר, צולע ולא מבשל אחר כך, כי אם אתה מבשל אחר כך, אז אתה כן חייב לחתוך. יש אומרים שאולי זה שהוציאו את המראה, כבר נוצר מין חלל שאדם זב מתוכו. אגב, יש... מראה, יש לפעמים שהכיס נכון. מראה נשאר מחובר, הכיס מראה נשאר מחובר לכבד. הכיס מראה כשהוא מחובר לכבד, שוב, קולינרית הוא הופך מר, והוא גם צובע אותו בירוק. אמת. זה כזה, הכבד שלי מקולקל, לא, הוא לא מקולקל, פשוט הכיס מראה דבוק עליו, פשוט הופך להיות ירוק, ו... אז שוב, קולינרית, אנחנו נוציא אותו ונוציא אותו ממש החוצה, שלא ישפיע לנו על הטעם. כן. זה אגב, הכיס מראה. ומה שנשאר לנו זה... או יש אומרים שאולי התחיבה בשיפור, עוד עצם זה שנעשה חור או אדם זר, אבל ירא שמיים, וככה רוצים כולנו להיות ירא שמיים, זה לא דבר מסובך, לוקחים כל חלק בכבד, חותכים אותו שתי וערב, ומניחים אותו ככה, זה נקרא בהגדרה הלכתית, קורא שתי וערב וחיתוכה לתרצם את החיתוך על האש, כן, דיברת איתי על צדדים, אוקיי. אצל השפים, אז פה זה גם עניין הלכתי. שדווקא הצד המחורר להניח אותו... על המנגל ככה, בצורה הזאת. אז אני בינתיים ניקיתי, אני בינתיים ניקיתי את כל הפרפרים, ובעצם יש לנו פרפרים נקיים, גם נקיים קולינרית, גם נקיים הלכתית. אנחנו רק צריכים לעשות שתי וערב, בוא תראה... הדבר הבא שאנחנו נעשה זה רק את השתי וערב. פס לאורך, פס לרוחב. ואיך אמרת, יש לנו פרפרים, אבל אין לנו פרפרים בבטן. אין לנו פרפרים בבטן, אנחנו אוכלים אוכל כשר למעדרין. ברגע שאנחנו מסיימים, לעשות את, את השתי וערב, נותר לנו רק לשים מעט מלח. מה באמת בית ההלכה בעניין המלח? נכון, הרי אמרנו שמליחה לא עוזרת, אבל כן נהגו מעט קרוב להצליע. כלומר, לא להשאיר את הכבד במלחו. שהוא לא יתבשל. לא טוב, זה גם יגרום קצת לחלק מהאדם לזוב, לחזור ולהיכנס, לא כדאי. אבל ממש סמוך להצליע, בעודו בשיפוט, כך כהגדרה הלכתית, אתה שם עליו קצת מלח, ואתה נותן לו להיצלות. כמובן שאחד הקריטוריונים הכי מעכבים והכי חשוב לשים עליהם לב, הרי המטרה היא שאדם יזוב. ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר שהצליעה תיעשה אך ורק על גבי רשת, ויש שמייחדים רשת מיוחדת לעניין. פלטה, מרן הרב עובדיה כותב שעם הפלטה חמה, או תנור חם 100 מעלות, אני מגדיר, תנור חם, מי שרוצה לסמוך יכול לסמוך, אבל בעיקרון צריך זה יהיה על, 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 על רשת, או על פלטה שאתה שם אותה בשיפוע, ומאפשרת בעצם לכל אדם להישפך ולזוב, כי זו המטרה בעצם, המטרה היא שאדם יצא, ולא שיישאר מכונס. ולכן לא כדאי להניח למשל כלי גם מתחת לכבד. אז אני באמת משתמש בכלי יהודי. בדיוק, כי ברגע שהכלי, שכלי שלא משמש לצייעת כבד, האדם החם נוטף עליו, הוא עושה אותו. הנה, מעט מלח. מעט מלח קרוב לצליעה, המנגל שלנו כבר דולק, הלהבות כבר עובדות. אני אסדר אותו, הרשת הזאת היא רשת שאני רק צולע עליה כבדים, אני לא צולע עליה שום ירקות, יש לי כאלה רשתות גם לצליעה של ירקות בבית. יש בזה עידון הלכתי חשוב, לייחד כלים. למרות שיש מה לצדד, אבל בכל אופן זה טוב שיהיה לך כלים מיוחדים למנגל, זה מנהג טוב וחשוב לאמץ אותו, לכבד, כן. אגב, מאוד חשוב להיזהר גם מבחינה הלכתית, שלא לצלות כבד עם בשר ביחד. לא משנה אם הבשר מעל, אם הבשר מתחת. שוב, המטרה שלנו, לתת לכבד את היחס המיוחד שלו, לא בגלל מעלתו הגדולה, אלא היות והוא כל הזמן נוטף דם, שהוא לא יאסור את הבשר שאיתו. אגב, אם אנחנו מדברים על כבד, הקשר של כבד, הרבה מתחבר להם בראש כבד לפתי כבד. אחת המנות הכי מוכרות. מה שמעניין בפתי כבד, שדווקא המנה המקורית היא לא קשרה. למה היא לא קשרה? כי עושים אותה מכבד כשהוא חי. תוכנים כבד חי, מוסיפים לזה קצת חלבון, וזה הפתי כבד הצרפתי הקלאסי. עכשיו, כל מה שאנחנו עושים פה בארץ, הוא לא הפתי כבד האמיתי. לא משנה לאן שניקח את המשחקים, הוא לא הפתי כבד האמיתי. ואנחנו גם לא רוצים את זה. בדיוק. יש לנו פתי כבד טוב, כשר, שלא נופל ברמתו מפתי כבד אחר, וזה לא אני אומר, כי אני אכלתי כשר כל החיים, אומרים את זה כאלה שטעמו את המנות שלי, טעמו את הפתי כבד,
ואין עם זה שום בעיה. פתי כבד, עדיין אנחנו צולים את זה קודם, מקפידים על הצליה, ומפה ממשיכים התכונים הקלאסיים לפתי כבד, תחינה טובה, להוסיף תבלינים, קצת שומן, ומגיעים לממרח טוב, ממרח איכותי. בצליה של הכבד, אנחנו שמים אותו על המנגל, ומתחילים לצלות. אבל תוך כדי שהכבד על המנגל, אני רוצה רגע לקחת אתכם להמשך המנה, איך אני מגיש אותו, איך כדאי לי להגיש אותו. למנה הזאת שילבתי בצל, את הבצל הכנסתי עם הקליפה, מלבד השורש, ששם יש לנו, בשורש יש איזושהי בעיה של תולעים או דברים כאלה שאני נזהר, אז לוקחים 1 סנטימטר. את הבצל כמו שהוא שמתי עם הקליפה, אפשר לראות בצל שלא קילפתי אותו עדיין, זה בצל מקולף, עם הקליפה, ובעצם מה שקורה, שנהיה צליה פנימית. כלומר, הוא מתבשל במיצים של עצמו, והוא ממש נהיה רך. ממש נראה עכשיו, מה הפלוס בו? הוא מקבל עושר של טעמים והוא לא בצל מתוגן. המקפידים על בריאות או המקפידים על טיגון או לאן שלא תיקחו את זה, מקבלים בצל שהוא כמו בצל מתוגן, אבל בלי כל הנושא הזה של השמן. את זה אני כבר קוצץ ומכין שהכבד ירד מהאש. אני קוצץ אותו ושהוא יהיה לי מוכן להמשך. בנפרד, מה שמוכן לנו פה זה דלת. שאני התייחסתי לזה כמו בשר, זה רוסט ביף של דלעת, זה ישב כל הלילה, 12 שעות, הוא ישב בתנור עם ציר של בשר אגב. לקחתי מי בישול של בשר עם השומן שלו, ונתתי לו להתבשל, תסתכל איזה יופי, הוא שמר על הצבע. באמת כמעט התעת אותי. הוא על 100 מעלות. והצבע הכתום הייתי בטוח שזה נתח בשר. 100 מעלות, 110 מעלות, מכוסה טוב, שימו לב לאצבע, נכנס בקלות פנימה ואנחנו לא רואים את זה. אני רוצה שהכבד, שהוא גם נימוח והוא גם עסיסי, לא יושפע, לא ישתלט עליו. אפשר לראות את הכבד מתחיל לקבל צבע מסביב. האמת שמעיקר ההלכה הרבה שואלים כמה צריך לצלות את הכבד. מעיקר הדין מספיקה חצי צליה אפילו. כן, העיקר להקרים... מה זה חצי צליה? איך בעצם אנחנו יכולים לראות? ברגע שאתה רואה את הצבע הזה, כמו שאתה אומר, שהוא כבר מקבל איזה קרום, אז אתה יודע ש... גם אם תבשל את הכבד אחר כך, אדם כבר אין לו לאן לצאת, משום שהוא קיבל את המעטפת שלו, את הכיפת ברזל שלו. את הכיפת ברזל הוא קיבל. זה תרתי משמע, כבד יש בו הרבה ברזל. אז בכל אופן, לענייננו, חצי צליה, אפילו פחות, טוב להיעדר, בוודאי לתת לו עוד יותר צליה, כדי שנהיה בטוחים שהוא קיבל באמת את כל החום והחוזק שהוא צריך. בוודאי שמי שמעוניין לבשל את הכבד אחר כך, אז כן כדאי שיקפיד על צליה יותר מדוקדקת ומדויקת. מה באמת בנושא 3 ימים, לא 3 ימים? תמיד כשאני מגיע לקנות כבד, הוא אומר לי, מתי האירוע שלך? יש לו כזה עם האצבע, מתי האירוע שלך? 3 ימים, לא... הוא שואל אותך בצדק, כי כל בשר, ובטח כבד, שלא ניצלה, 3 ימים מעט לעט מזמן השחיטה, כלומר, צריך גם שעון מדויק. שחטנו אותו ב3 אחר הצהריים, נניח, אז 3 מעט לעט, 24 שעות, ועוד 24 שעות, ועוד 24 שעות, ב3 בצהריים, כבר לא נוכל לעשות עם הכבד הזה, לדעות מסוימות אי אפשר לצלות אותו אפילו, יש דעות שמקלות שכן אפשר לצלות. כלומר, אבל... אם תוך 3 ימים לא נגעתי בזה, בדיוק, אז... בדיוק, תוך 3 ימים אז אתה יכול לצלות, ואחר כך אתה יכול לבשל. לבשל, כן. להכין, לתבשילים והכל. בדיוק, אבל אם עברו 3 ימים מהשחיטה, אז אתה כבר לא יכול לבשל אותו לאחר הצליה. למה? כי אנחנו אומרים, הכבד עבר איזשהו תהליך מסוים, שאם אנחנו נבשל, אדם של סימפונות עדיין יצא ועדיין יעשה שם חגיגה, שמחה וססו. אלא רק צליה ולאכול, כשהוא צלוי ישר מהמנגל. בדיוק, ולא לבשל אותו אחר כך, זה הדבר הנכון לעשות לכבד ששעה 3 ימים. אבל יש פתרון, שף דודק. מה עושים? מה קורה עם כבד שאני לקחתי אותו בתוך הזמן, כן, אני סמוך לשחיטה, והקפאתי אותו הקפאה עמוקה. מקפית הזמן, הקפאה זה הקפאת הזמן? הקפאה יוצרת את הזמן. הקפאה בעצם מה עושה? היא בעצם משפיעה פיזיקלית על הכבד, היא גורמת לו להיות במצב קיפאון, ואין שם תנועתיות של דם מפה לשם, משם לפה, אנחנו בטוחים שגם שאנחנו נפשיל את הכבד, אפילו אחרי 3 חודשים, לא תהיה את הבעיה שדם יצא בבישול של האחרת. זאת אומרת, אנחנו מפעילים טיימר של מעט לעט, בדיוק. מזמן ההפשרה. כלומר, אם הוא הוקפא קרוב לשחיטה, הטיימר של עת ברמת לעת... העיקרון, כן, בגדול... כן, כן, שוב, אני צריך אבל להיות מדויק מאוד, כי אני צריך לחשב נכון. גם את הזמן שעד ההקפאה, ולכן, הטוב ביותר זה לא לשעות. הוצאת מההקפאה, אפשרת, ישר למנגל, ואז תוכל גם לבשל אותו אחר כך. כמובן שכבר אמרנו, גם מי שהפסיד, יש מקום להקל,
גם אחרי 3 ימים, אבל אך ורק בצליעה. אז הכבד שלנו ירד מהאש, יש לנו את הבצל מוכן, יש לנו את הדלת, רק נכין עוד טיפה איזשהו רוטב, הרוטב יהיה מורכב מטחינה גולמית, שמערבבים אליהם הכי תותים. כיום תותים ניתן, יש, תמיד יש בעיות עם תותים, עם נושא של תולעים, ויש בזה הרבה הנחות. מחיות תותים בעצם פותרות את הבעיה, אפשר גם מחיות של פירות יער, יש פירות יער קפואים. שמעתי נכון, כבד עם תותים. כבד עם תותים, ברור. אנחנו נמצאים באווירה כזאת של התחדשות וקבלה של רעיונות חדשים, לכן אנחנו נמצאים במקום הזה. זה, אנחנו נחזיר לאש, אנחנו נעשה איזשהו מיון. עכשיו, מה שקורה, ברגע שאנחנו שמים את זה ואחד צמוד לשני, אנחנו יכולים למצוא אחד שהוא באמת לא מוכן. אז אני מפריד את הכל, אני בודק מה קיבל את הצליעה הנכונה, אני לא אחזיר את הכל לאש, כי אז בעצם אני יכול לעבור מידת עשייה בהכל. הנה, פה אנחנו יכולים לראות שיש פה עוד נגיעה קטנה, זה אמרנו ניתן נגיעה, ויש לנו... קיבל ממצא, איזה אהבת אותו בעצם, אז אתה יודע שהוא עבר את... עבר את הצליעה הנכונה שמתאים לו, אני מחזיר אותו לאש ממש לדקה או שתיים בשביל לקבל את הקרנצ'יות האחרונה. עכשיו כל מה שניתן הוא רק להגיש, שימו לב שאת הכל אפשר להביא מראש, כלומר גם אם עשינו את זה, אם אנחנו עושים בשטח, אנחנו יכולים להביא את זה מראש, דעת יכולה להגיע מראש, היא לא צריכה להיות חמה, טמפרטורת חדר ובואו, החדר בחוץ הוא חם ולוהט, הכבד יורד מהאש, הבצל יורד מהאש, נכין רגע את המטבל ונעשה את ההגשה. אז יש לנו את המחית של התותים, שבעצם אפשר לקחת תותים קפואים או תותים טריים, אפילו כאלה שקצת הזדקנו, קצת התכווצ'צ'ו, שחבל, בל תשחית, לא לזרוק לפח. לא הוריד להם את הגבעול. לא הוריד את הגבעול, להשאיר טיפה במים. לא נורא, זה לא חייב להיות הכי טרי שבעולם, לטחון עם הקד בלנדר, אפשר להוסיף איזה פירות יער קפואים ממש מהמקפיא, קצת שמן זית בשביל שייתן לו עוד קצת נוזלים בשביל לטחון אותו. טחינה גולמית, הטחינה מועדפת עליכם, לא נעשה פה פרסומות לטחינה, פשוט לטום טחינה. אגב, טחינה, כמה שיותר טריה, ככה היא טובה. לא משנה סוג הטחינה, חשוב הטריות שלה. כמובן, סוג הטחינה משפיע על הטעם, אבל הטריות שלה מאוד חשובה. אני משלב, מערבב את הטחינה לתוך המחית של, של הפירות, של הטוטים והפירות יער, יש לנו צבע מהמם, שימו לב, כמעט לא צריך להוסיף לו נוזל, הוא סמיך. אם רוצים את הטחינה יותר שאפשר לזלף אותה, אפשר להוסיף לה טיפ טיפת מים. אני אתן לנו מעט מים בשביל שישפך לנו יפה על המנה. הצבע כבר משתנה לצבע ורוד, אפשר להשפיע על הצבע בעזרת הפירות יער או התותים, או אפילו קצת צלק לתת נגיעה. נגיעה קטנה קטנה של מלח, מיץ לימון אנחנו לא צריכים כי יש חמוציות בבטות ובפירות יער יש חמוציות, בכבד יש את המלח, יש את הבצל שחתכנו יחד, אנחנו מערבבים יחד עם הכבד, ובלי לחשוב הרבה, כף אחת של כבד מניחים בצורה הכי פשוטה להניח כבד על הדלת. זה יכול להגיע כמנה מרכזית, זה יכול להגיע כמנה פתיח, בסדר? כמנה משהו יותר קטן. זה יכול להיות מרכז שולחן עם דלת ענקית. לאן שאתה לא תיקחו את זה, הוא פשוט יעבוד נכון. אני אוסיף עוד טיפה מים. אני רוצה שממש התחינה תשפך מכל הכיוונים וייתן לו את הצבע ואת עושר הטעמים. כף של טחינה מלמעלה, מוסיף את כל הטעמים האלה, מוסיף הסיסיות. בואו לא נשכח שבתוך הדלת יש מלא מלא ציר, מלא נוזלים של הדלת בפנים. עוד נגיעה של טחינה, קצת מלח בשביל לסגור. ויש לנו מנה מצולחתת בידי הטבע, לא עשיתי שום דבר. המנה יפה כשלעצמה ואפשר ישר להגיש ולאכול בתיאבון.